היושב ראש, אורחים נכבדים, המבין יבין, כנסת נכבדה. עמד פה לפני מספר רגעים חבר כנסת, לא נזכיר את שמו כדי שהוא לא ינצל את הבמה כדי להוריד אותי, את הכוח שיש לו בידיים, אבל הוא אמר דבר מאוד מאוד מעניין. הוא אמר, יאסר ערפאת, יימח שמו וזכרו, הוא אבי האומה. אז קודם כל הוא חשף את הבלוף הפלסטיני. אם יאסר ערפאת הוא אבי האומה, זאת אומרת שלפני ערפאת לא היה אבי אומה. זאת אומרת שאין אומה. זה לא אומה. חוץ מזה, אם כבר יאסר ערפאת זה לא אבי האומה, זה אבי העמה. אתם כלום בשום דבר, ואין עם פלסטיני, ואין אומה פלסטינית. יש עמה פלסטינית שמעניין אותה רק טרור. כשמסתכלים על העם היהודי, מסתכלים על הגדולה של המורשת, של השרשרת, היא לא התחילה לפני 40 שנה באיזה עמה ערפאת יימח שמו. היא גם לא התחילה לפני 80 שנה, גם לא לפני 200 שנה, לפני 3,500 שנה. אבי האומה שלנו, אברהם אבינו. ככה אנחנו התחלנו. ואם אתם חבורת ליצנים חושבים שתיקחו איזה רחוב ותקראו לו על שם טרוריסט ארכי מחבל יימח שמו וזכרו, אתם תמסדו איזה עמה ותנגדו אחרת ויצא לכם אומה. אתם חיים בבלוף. יושבים פה חבורה של עבריינים בכנסת שבשקט בשקט מנסים לייצר מציאות מעוותת שהאמת כואבת להם, שהם לא מסוגלים לקבל אותה. הנה, האחת בורחת, השני בורח, אני תוהה לאן הוא בורח, לאישה הראשונה שלו, לאישה השנייה שלו. חבר כנסת שעובר על החוק, מרבה נשים, הרבה שמחה. אם היה לכם פרצוף, אם היה לכם היסטוריה, הייתם קוראים לרחוב על שם ערפאת ברמאללה. אבל אפילו הטרוריסטים שגרים ברמאללה לא מכירים בערפאת. יושב פה בכנסת חבר כנסת ששוב, לא נזכיר את שמו, שהוא לא ינצל את כוחו כדי לסגור לנו את הפה, שהוא עוד לא שטף את הידיים מהייעוץ שהוא נתן לארכי מרצח ערפאת. אם אתם חושבים שיש לכם פה פריירים, אתם טועים. אנחנו נסתום לכם את הפה ואנחנו נגיד את האמת. ואין עם פלסטיני ולא היה עם פלסטיני, יש עם הפלסטינית ותישאר עם הפלסטינית. ואתם יודעים מה? אפילו העם של הכלים שווה יותר מהפלסטינית.